יעקב, תודה שהגעת בשביל מבחינת החיי על המוזיאון. איך? לא הבנתי. אני אומר, אני אחראי על המוזיאון. אתה אחראי על המוזיאון. ומתוך אחד כזה, אז רציתי להודות לך. כן. תודה. אני שמח להציג פה, בעיקר את התערוכה הספציפית הזו. הספציפית הזו, כאשר אני מזכיר לכולנו שוב, עוד פעם, אני חוזר על עצמי, כוחות החושך עומדים לנו פה. ממש מתחת לאף. וזה בדיוק התשובה הכי נכונה. בסדר? אתה ארוחה עם נקראת קיץ? קיץ לבנוני 2006. לא. רבותיי. במקום קיץ אינדיאני יש גם קיץ לבנוני. מיכל, אמרתי לך במילים ספורות, איזה אושר חשתי שראיתי עשרות פעמים את המיצג. אני מזמין את כולנו שוב לרדת ולראות את המצג. מדהים. מדהים. מאמן. תודה. תודה לכולם. אנחנו את הפתיחה, כל אמן, בתוך החלל שלו. נתחיל כאן עם יואל ברקן, נעבור ליעקב פורת, ואז נאמר מספר...